ואנחנו אומרים ערב טוב לדוקטור אורלי לחם קפלן. ערב טוב, דפנה ורונן. ערב מצוין. היי, מה שלומך? בסדר, גמור. אז אנחנו בפינת הגיל היפה. ואנחנו רוצים לדבר היום על משהו שהוא כבר הרבה שנים כמו צל מרחף או רוח שמלווה את חיינו, תוספי המזון. כשהכוונה בעיקר, אם אני לא טועה, תקני אותי אם אני טועה, לויטמינים ומינרלים שהמאגרים שלהם בגוף מתדלדלים או שהם חסרים באופן בסיסי, ואין למעשה שום אוכל שיכול לתת את המנה היומית הנדרשת, כי פשוט מנה מקבילה לכדור אחד קטן היא לא אפשרית לאכילה. והשוק, כפי שכולנו יודעים, מוצף בשפע אדיר, וזה, תודו, לפעמים יכול להיות די מבלבל. אז בואו, בעזרתך, אורלי, נעשה קצת סדר בבלגן. ספרי לנו מה נחשב לתוסף. אוקיי, קודם כל, עכשיו אנחנו מכנים אותם תוספות תזונתיות או תרופות משלימות. והיום אין בן אדם, למעשה, שלא לוקח את הדברים האלה, או לפחות שמע עליהם, ובמשפחה שלו לוקחים את זה. כל התוספות האלה הם דברים מאוד מאוד מקובלים היום, בעיקר שהחיים הם מאוד מאוד מהירים. האנשים שמשתמשים בזה הם מכמה סיבות. קודם כל, קל לקנות את הדברים האלה, וכל דבר שקל לקנות ולהשיג אותו, אז אנשים בדרך כלל אוהבים לעשות את זה, מכיוון שלא צריכים ללכת לרופא ולא רוצים פרסקריפשן וזה, ויכולים לקבל אותם בכל מקום. קונים אותם בסופרמרקטים, בחנויות מאוד מסוימות, בפארמסיס, בבתי מרקחת, למעשה אפשר להשיג אותם בכל מקום ואפילו דרך האינטרנט. ואנחנו, מדי פעם אנחנו מוצאים את עצמנו גם מציעים את הדברים האלה לאנשים אחרים, כאילו אנחנו מומחים גדולים. הנה זה אנחנו, את מתכוונת כבן אדם פרטי, לא כ... רוב האנשים, כן. אם אני לקחתי משהו וזה אולי קצת עזר לי, אז אני מציעה את זה לכולם סביבי, כי זה חלק מהאופי של הבן אדם. אבל אני רוצה שתסבירי לנו מה זה, מה זה תוסף. התוספות שאנחנו מדברים עליהן הן ויטמינים, כמו שאמרת, מינרלים, הן תוספות שממצאים מצמחים שמישהו שמע או מצא שהתמציות של הצמחים יכולות לעזור לאנשים, הן חומצות אמיניות, הן אנזימים מסוימים, הן יכולים להופיע בצורה של כדורים, בקפסולות, בצורה של נוזלים. דוגמאות מסוימות הן כמו הסיטיפלוס שאנחנו שותים בקבוקים קטנים, אקינזיה, סיבים מסוימים שמוסיפים לאוכל, גלוקוזה, מינים, מינרלים, ויטמינים כמו A, C, D, אומגה, סג'ון וורד, שזה צמח שכולם משתמשים עם כל הפלאים שהוא יכול לגרום. למעשה, למה אנחנו לוקחים את הדברים האלה? הדברים האלה לוקחים אותם כי אנחנו רוצים להבטיח לעצמנו שכל הדברים שאנחנו חושבים שחסרים לנו, בגלל שאנחנו יש לנו איזה בעיה רפואית, או הדיאטה שאנחנו אוכלים היא לא ממלאה, או היא מושלמת, סליחה, עם כל אבות המזון וכו' וכו'. אנשים מרגישים קצת מתחת לקו הבריאותי האופטימלי שהם רוצים להיות, אז הם מחפשים משהו קל, מהיר, שיעזור להם. אז בוא ניתן דוגמה, למשל, רגע, ואחר כך נגיד גם אם זה עובד, איך בודקים את זה, אני מניחה. בדיוק ככה. עכשיו, באופן כללי זה לא נורא, אבל אנשים צריכים להבין שהתוספות האלה הן לא תוספות פלא. הן לא יכולות לרפא מחלות, הן לא יכולות למנוע מחלות. כל מה שהן יכולות לעשות זה לעזור, לשפר את המצב על ידי כך שעושים מין תמיכה סביב הדיאטה הנכונה וסביב למעשה טיפולים קונבנציונליים של תרופות. ונחזור על זה יותר מאוחר, מכיוון שלפעמים צריך מאוד להיזהר אם בן אדם באמת הוא לוקח תרופות מסוימות והוא דורש תמיכה נוספת, כדאי מאוד להיוועץ ברופא המטפל, כי הדברים האלה יכולים להיות מסוכנים. כן. בוא, אני רוצה רגע לקחת דוגמה במיוחד לנשים. מאוד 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 פופולרית, ויטמין D. נכון. גם במיוחד בגיל הזה שלנו, ואני יודעת שקודם כל בודקים, התחילו לא מזמן, דרך אגב, לא הרבה שנים, שבודקים בבדיקות דם כחלק מהבדיקות הרוטיניות, כי אני זוכרת שפתאום ראיתי את הערך הנוסף הזה, ויטמין D, וכמובן שהוא היה מתחת לנורמה, ואז התחלתי לקחת ויטמין D. אז זה שזה העלה את הרמות, כן, אבל בוא נדבר על... זה עזר.
השאלה אם זה עוזר ואיך זה כן. עוזר. ויטמין D, ויטמין C, ויטמין A, כל הויטמינים האלה הם דברים שנחקרו. ולמעשה, כמו שאת אמרת, הדרך הטובה לעשות את זה, ללכת לרופא, לעשות בדיקות דם, לראות אם באמת חסר הויטמין הזה, ואז הרופא מציע מה לקחת, איך לקחת. היום ויטמין D הוא כל כך, משתמשים בו כל כך הרבה, ועשו עליו מחקרים כל כך גדולים, שבאמת השימוש over the counter, זאת אומרת בלי prescription, הוא די מקובל גם על ידי רופאים. אבל הם יכולים להציע את המינון המדויק, ואת הכמות של מספר הכדורים לקחת ביום, ואם צריך לקחת את זה כל יום, וכמה זמן. וגם מתי, למשל בקיץ, צריך לקחת פחות מאשר בחורף, כי יש חשיפה לשמש. מה בקשר למאז כבר התקדמו המחקרים והם מדברים גם על מחקרים בנושא של ספיגה, מה הולך עם מה בשביל להגברת הספיגה? נכון, אז גם את הדברים האלה צריך ללמוד. יש למשל, אנשים אומרים שגדל לקחת למשל ברזל עם ויטמין C. כי אם לוקחים את הברזל והויטמין C, אז החדירה לתוך התאים ולתוך המקומות שהגוף צריך אותם של הברזל היא הרבה יותר אופטימית ואופטימלית, סליחה, ואז זה יכול לחזק יותר. הקומבינציות האלה הן די מקובלות, ואתן היום אפשר למצוא גם בשוק את הקומבינציות האלה בכדור אחד. כן, כמו מגנזיום עם ויטמין D וכאלה. נכון, אבל יש מאוד מאוד להיזהר מה הכמות שלוקחים ואיך לוקחים ואיזה צורת כדור לוקחים, לוקחים את הקפסולה או לוקחים את הנוזל או לוקחים את הכדור עצמו. והסיבה הזאת היא גם, יש שינויים גדולים, הבדלים גדולים בין חברה לחברה. כן, אז בואי תסבירי לנו האם, אני לא ידעתי למשל שצריך להיזהר, כי זה נראה לי תוסף מזון, זה לא אמור להזיק, זאת לא תרופה. אוקיי. ואם את אומרת שצריך להיזהר, אז בוא נשמע ממה ולמה אנחנו צריכים להיות ערים. אוקיי, קודם כל אנחנו צריכים לזכור שהדברים האלה מכילים כל מיני חומרים ביולוגיים שיכולים להשפיע על הגוף והגוף יכול להגיב אליהם. ולכן ממש זה מנדטורי ללכת ולבדוק בדיוק מה לוקחים, כמה לוקחים ולמה לוקחים את מה שלוקחים. לוקחים את זה, קודם כל צריך להיזהר אם לוקחים תרופות קונבנציונליות, תרופות שהרופא רשם לנו לקח מבית מרקחת. מאוד חשוב לדעת אם הקומבינציה של התרופה שאתה לוקח לא יכולה להיפגע, או אתה לא יכול להיפגע מבחינה בריאותית, אם אתה לוקח את התוספת של הויטמינים או כל תוספות אחרות. אסור להחליף את התרופה שאתה מקבל מהרופא בתרופה חליפית לפני שעשית את המחקרים האלה והתבעצת ברופא שלך. אסור לקחת יותר מדי כי זה יכול לגרום לרעילות בגוף. הדבר הראשוני שנפגע זה כבד, הלב וכו' וכו'. כמו הקרוטן. סליחה? כמו הקרוטן לדוגמה, ויטמין נכון, A, שהוא נכון. על בסיס שומני והוא נכון. עלול לפגוע בכבד. אז בעיקר ויטמינים גם, הויטמין A, ויטמין D, ברזל, צינק, אלה דברים שיכולים לגרום לרעילות של הכבד והם יכולים להיות מאוד מסוכנים. אסור לקחת את התוספות האלה לפני או אחרי ניתוח, כי הם יכולים לפגוע באיכות הניתוח ובהחלמה אחרי ניתוח. Okay. עכשיו, השאלה הזאת היא, אוקיי, מי אחראי לזה? מי בכלל נותן האישור להשתמש בכל הדברים האלה? האמת היא שאין בכלל אחריות, כמעט ואין אחריות. הממשלה היא לא אחראית על הבטיחות של התוספות התזונתיות, והיא גם לא אחראית על האיכות, אם זה עוזר או לא עוזר. אני חושבת שהם בסך הכל מנערים את עצמם מזה, בזה שכותבים שם באיזה אותיות קטנות, זאת איננה תרופה, ובעצם העובדה שמוכרים את זה, בלי מרשם רופא, האחריות עוברת לצרכן ב-100%. בדיוק. שלא יודע. נכון. זה לא קורה לרוב את העלונים שמצורפים. הדבר הקל, היחידי שהחברה למעשה שמייצרת את התרופות האלה, או סליחה, את התוספות התזונתיות האלה, מתחייבת היא שהיא צריכה לעמוד בתנאים של שיווק הגון. זאת אומרת, לא לצאת בהצהרות יתר וכו' וכו', אבל הקו בין הגון לא ברור, הוא מאוד מאוד דק, ולכן אנחנו מוצאים שהרבה תרופות באמת אי אפשר לדעת עליהן הרבה אם קוראים על הבקבוק. הדבר היחידי שמחויבים החברות האלה זה להודיע לארגונים הממשלתיים אם יש חומר מסוים שידוע כגורם בעיות רפואיות, ואז לכן הם צריכים באמת להצהיר בזה, תיזהרו וכו' וכו', כמו
פינאץ, בוטנים וכו'. שזה בא ממקום של רגישיות אלרגניות כאלה, שאנשים, כן. צריך לעשות שיעורי בית, צריך לקרוא על המוצר, מה הוא מכיל, מה החברה עשתה כדי להוכיח שהוא עובד בכלל, מה סימני הלוואי של המוצר. אם אפשר לחפש מאמרים מדעיים בנושא, זה מאוד מאוד חשוב. צריך להיזהר מתרופות שהשיווק שלהם מצהיר. המוצר מבריא מחלה זו וזו, המוצר מונע מחלה זו וזו, המוצר בטוח באופן מוחלט, או המוצר הוא טבעי ולכן הוא לא יזיק לך. אלה הצהרות, ברגע שאנחנו רואים אותם, צריך להיזהר. צריך לקרוא יותר, להבין יותר ולדעת יותר. אסור לחשוב בצורה שאומרת, אוקיי, אם אני אקח את זה, זה לא יעזור לי. בסדר, זה גם לא יזיק לי. זה לא נכון. זה יכול מאוד להזיק. הדבר הראשון צריך לשים, זה הבריאות שלך, זה יהיה מקום הראשון. ברשימת התרופות התזונתיות שצריך באמת להיזהר מהם, הכי הרבה הם אלה שמבטיחות להוריד במשקל. כן. וזה עוד לא נגענו אפילו. כן, זה תרופות שיכולות... כמה קל לנו בתור נשים, במיוחד בגיל המעבר, כשהעלייה במשקל היא באה כל כך בקלות בדיוק להתפתות מקסם. זה גם תוספות שנמכרות יפה מאוד, מכיוון שהשיווק שלהם הוא נדרש, את מבינה? אנשים רוצים את זה. יש התרופות שמבטיחות שיפור בפעילות המינית. גם מהן צריך להיזהר ולקרוא כל פסיק וכל נקודה, מכיוון שלא תמיד הן תרופות מעילות ולא תמיד הן עושות מה שהן מצהירות. הקבוצה השלישית שצריך להיזהר זה כל התרופות, התוספות התזונתיות שמבטיחות בניית שרירים, body builders וכו' וכו'. זה דברים שצריך להיזהר מהם, בעיקר כשמדובר בגברים צעירים שרוצים לבנות את הגוף שלהם ואת השרירים שלהם, הם לוקחים את כל מה שיש בשוק ו... הרבה מזה גם דרך האינטרנט, וזה גורם לבעיות רציניות. אני רק רוצה להוסיף פה שב-2010 יצא ריפורט בארצות הברית, והוא נתמך מאוד על ידי ה-Food and Drug Authority, שאומר שתוספות תזונתיות מסוימות יכולות לגרום לסרטן, לאיבוד הכרה, לבעיות בכליות, בעיות בכבד ובעיות בלב. והם נתנו רשימה ארוכה של תרופות שצריך להיזהר מהן, וחלק מהן הן תרופות שדווקא אמורות לעזור לנשים בגיל המעבר, במנפאוז. כן. עכשיו אנחנו, מה שנקרא, יצאנו יותר מבולבלים מאשר נכנסנו. בדיוק. אז במקום תשמעי, צריך הכל להסתכל על דברים בצורה הגיונית. אם עשית את שיעורי הבית, אתה יודע מה הכמות שאתה צריך לקחת, אתה לוקח את זה היגיון, לא בכמות גדולה. הדברים האלה יכולים לעזור. הם לא יכולים לרפא, אבל הם יכולים לתמוך בגוף כדי להגיע למצב האופטימלי מבחינת נוטרישן ומינרלים ומלחים. אני רוצה לחדד רגע את העניין הזה של עשית את שיעורי הבית. אני מניחה שתתקני אותי אם אני טועה, שמה שאת אומרת זה שבעצם בן אדם צריך להתייעץ עם מישהו שהוא יותר מומחה, אם זה רופא המשפחה, אם זה לפעמים רוקחים. אנחנו יודעים שכאן, לפחות כאן אני נתקלתי במלבן בכמה רוקחים שהם באמת אנשים שאפשר להתייעץ איתם, שישאלו אותך על איזה עוד תרופות אתה לוקח. בקיצור, אבל בבוטום ליין, הבן אדם צריך להפעיל את הקומון סנס שלו, לאסוף את כל המידע שהוא קיבל מכל נותני המידע או ספקי השירות האלה, ולקבל החלטה, כי בסופו של דבר זה נכנס לגוף שלנו. נכון, וצריך לדאוג לזה, ואת צודקת. אני חושבת שלהיוועד ברוקח, ברופא, באחות המטפלת, בכל מי שיכול לפחות לתת לך איזה כיוון מסוים, מה לקחת ואיך לקחת. תשמעי, יש המון תוספות כמו ויטמין C וויטמין D, כמו שאמרנו, שהן באמת מאוד מקובלות, אבל גם את זה צריך לקחת בצורה הגיונית. ויטמין D אני לא הייתי לוקחת מעבר לכמות הנדרשת או מה שהרופא המטפל מייעץ, כי זה יכול לגרום, כמו שאמרנו, לרעילות של הכבד וכו'. מה בקשר דרך אגב, אוקיי, אז אנחנו מבינים את אמצעי הזהירות, ואתה צריך להיות הרופא של עצמך וללמוד את העניין הזה. מה בקשר דרך אגב לילדים? אני יודע שיש תעשייה שלמה
של תוספי מזון לילדים, ואפילו חלק מהתרופות הבעלות השפעה התנהגותית, דוגמה תרופות מרגיעות וכן הלאה, גם הן נמכרות ללא... ריטלין? לא, ריטלין עדיין נמכר עם מרשם רופא. יש... כמו שאמרת, יש שיווק מאוד גדול לתרופות משלימות ולילדים, לגיל צעיר ולגיל לגיל הנעורים. בייחוד תרופות התנהגותיות, תרופות שהן קשורות לבעיות... אני רוצה לתת שתי דוגמאות. אחת של ילדה בגיל 16 שסבלה מחוסר שינה והלכה וקיבלה ייעוץ לקחת תרופות טבעיות או תוספות טבעיות off the counter, והבעיה שלה לא נסתרה, נהפוך הוא, היא נהייתה יותר, התחילה לחטוף anxiety attack, חוסר השינה נהיה יותר וגרוע, בסופו של דבר הגיעו לרופא המשפחה שהבנה אותם למומחה הורמונים, והוא בדק בצורה מאוד יסודית, וכשהוא שמע שהמשפחה למעשה השתמשה בתרופות חליפיות או בתוספות תזונתיות, הוא די נבהל מזה, והוא די ביקש לא לעשות שום דבר בנושא הזה, כי זה רק מחמיר את המצב. צריך להבין שילדים בגיל העשרה למעשה, כן, רמות ההורמונים שלהם הם די משתנות. הם יכולות להשתנות מיום ליום ומלילה לבוקר ומתקופה לתקופה. וברגע שמוסיפים דברים ביולוגיים אחרים למערכת, זה יכול לגרום לדברים מאוד מסוכנים. וגם לגבי ילדים, אני ראיתי תרופות תזונתיות או תוספות תזונתיות שיכולות להשפיע על הילד מצורת הלימודים שלו. האמת היא שאני לא כל כך מבינה את זה, אבל אומרים שזה עוזר. אני בתור אימא הייתי הולכת ועושה את כל המחקרים האפשריים כדי לדעת אם זה נכון ומה אני מכניסה לגוף של הילד. טוב, אנחנו מתכנסים לסיום. אנחנו, אני לפחות מרגישה שממש לא מצינו, אפילו אולי אנחנו עוד קצת התבלבלנו על הנושא של ירידה במשקל, שזה נושא חם בפני עצמו, כל הקטע של השמנת היתר ומה שקורה לעולם בגדול, לא רק לנשים בגיל המעבר. אנחנו נקדיש ברשותך תוכנית נפרדת. כמובן שהרעיון יועלה ליוטיוב על ידי עדי מקבוצת זו לזו, אבל שאלות אפשר להפנות לדוקטור אורלי לחם קפלן דרך דף הפייסבוק של מלבורן היברו רדיו שואו, ואנחנו נשמח לענות, להעביר לך את השאלות ובאמצעות דרכך לקבל את התשובות חזרה. אנחנו רוצים להודות לך כרגיל ולאחל לך לילה טוב. לילה טוב. ולהשתמע. להשתמע. ביי.